הדשה הזאת, רגישה? Who's left to step to? כבר 20 שנים אני מחכה לספר את הסיפור הזה, שתחילתו במלחמת יום כיפור, והמשכו 12 שנים אחר כך, כשנסעתי לטיול למזרח הרחוק, יחד עם חברי הטוב איתי, מעט אחרי שהשתחררנו מהצבא. מסע שאת כולו תיעדתי בצילום אינטנסיבי של שקופיות. מאז ימי התיכון, המזרח ריתק אותי, אבל לא ידעתי למה בדיוק לצפות. במכתבי הראשון מהמזרח, כתבתי לחבריי בירושלים שבסך הכל אני מקווה לראות שני דברים לראשונה בחיי. כוכב נופל וגחליליות. ממש לא תיארתי לעצמי שדווקא שם, במזרח, אמצא את עצמי מחפש את גיורה.